שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אני מקווה שאתם שומעים אותי, אנחנו עם אתר רימונים כי תכף ראש השנה והם עוד מעט יכתפו, אז תראו, וגם כי אנחנו צריכים להרבות בבשורות טובות אחרי המערכת הבחירות המטורפת, הנוספת, שעברה עלינו, בחירות 2019 מועד ב', עד שכולכם תאספו. הנה כותרות המבזק, תסמנו לי אם אתם שומעים טוב, רואים טוב, כדי שנראה אתכם. כותרות המבזק, אז אחד, אנחנו נדבר על מאבק הנרטיבים של עשרת הימים האחרונים. דקה מיד לאחר הבחירות החל מאבק נרטיבים, מי ניצח, מה קרה, מה התוצאה. כאשר דברים לא כל כך ברורים, אז כל אחד יכול למשוך את זה לכיוון שלו. נדבר על זה, נדבר על הפעולות שנקט או לא נקט גנץ מול המצב הזה. נדבר כמובן על ביבי. מה מניע אותו, מה הוא רוצה, מה הוא עושה, איך הוא מתעתע בכל המערכת, ואיך כולם צריכים להתעורר, ומה בדיוק לעשות. נדבר גם על מנדלבליט, אנחנו דקה לפני השימוע, ונדבר על ריבלין, נשיא המדינה שלנו, שהגיע לסיטואציה שבה תפקידו הוא תפקיד היסטורי מכריע, ועולה השאלה האם הוא מבין את גודל השעה ואת גודל המשימה שמונחת לפתחו. וזה גם חוזר לגנץ. האם הוא מבין את גודל השעה וגודל המשימה שמוטלת לפתחו? ובסדר, אתם כבר רבים, אז יאללה, אנחנו מתחילים. אוקיי, אנחנו היום בדיוק 10 ימים לאחר הבחירות 2019 מועד ב'. הדבר הראשון שקרה מיד בתום מערכת הבחירות זה המאבק על הנרטיב. אם תשימו לב, בימים שאחר כך, בזמן שכולם היו בהלם ועוד לא הבינו איך לנתח את התוצאות האלה, הליכוד וביבי ואנשיו עלו למגרש עם הנרטיב כאילו יש כאן תיקו, כן? כאילו יש תיקו, אין הכרעה ברורה, ובעצם לא רק שיש תיקו עכשיו עם 55 ממליצים, בכלל יש להם איזשהו יתרון קל. אבל האמת היא הפוכה, ואנשי כחול לבן מתבקשים להפנים את זה, כי המצביעים שלכם, האנשים השונים שהצביעו לכם, או למחנה שלכם, כבר הבינו את זה ממזמן. גנץ ניצח את נתניהו ראש בראש בכל פרמטר אפשרי. אחד, גנץ, כחול לבן, הם המפלגה הגדולה בכנסת. אוקיי? זה מאוד ברור. 33 מנדטים במפלגה הגדולה בכנסת. ב', לגנץ יש את הגוש החוסם, הגדול ביותר. זה לא קשור לממליצים וזה לא חשוב הממליצים. מה שחשוב זה שיש לו את הגוש החוסם. 57 לעומת 55. 3, וזה החלק הכי חשוב, כי זאת ההצדקה של גנץ וכחול לבן והמחנה הדמוקרטי והעבודה וכל המחנה הזה וכל הדבר הזה. 65 מנדטים, כן, שמגלמים מאחוריהם ציבור, אמרו לא לביבי. כן, ליברמן אמר לא לביבי במגוון דרכים, הציבור שבחר בליברמן אמר לא לביבי, הוא ברח מהליכוד אל ליברמן, המנדטים החדשים שנוספו לליברמן, זה חלק מהלא לביבי. ליברמן וביבי היו על המגזר הרוסי, על הכל הרוסי, ראש בראש, לא לביבי. ויותר מזה, ליברמן אמר במפורש, לא לביבי עם החרדים והמשיחיים. עכשיו, ביבי כרגע הבא מסתובב לו עם הבלוק שלו, כן? ליברמן אמר לזה לא. ובקיצור, 65 מנדטים, שמאחוריהם בעצם ציבור, שמאחוריהם בעצם רוב הציבור, אמרו לא לביבי. אלן, תוצאות הבחירות של 2019 מועד ב'. כולם מתבקשים להפנים את זה מול כל הספינים וכל הקשקשת וכל השטויות. אוקיי? זה היה אחד. עכשיו, גנץ, כוונות טובות והכל, אבל נראה שהוא יותר עוסק בתמרונים טקטיים מאשר לעשות מהלך אסטרטגי של מנהיג שמבין שהוא ניצח. שמבין את מה שבוחריו ואוהדיו ואנשי מחנהו מבינים. והוא לא, עד כה, עד עכשיו, לא הוביל שום מהלך אסטרטגי רחב, שרואה רחב את התמונה ומבין שהוא זה שניצח, שהוא זה שצריך לצאת אל הציבור ולדבר עם הציבור, ולא לשלוח את השליחים שלו למסעים ומתנים פייק על אחדות לא קיימת ומדומיינת שאף אחד מהצדדים לא מתכוון לעשות. זה גנץ. עכשיו ביבי. תראו,
אנחנו, כל מי שצופה במבזקים האלה, ואנחנו כבר עושים אותם למעלה משנה וחצי, אנחנו, זה כבר הרבה זמן, כל שבת או כל שישי, כל סופה שאנחנו מדברים על זה, ולאורך כל מערכת הבחירות הזאת והקודמת, אנחנו כאן על הנושאים עצמם, אנחנו פירטנו בפירוט רב וארוך את כל מעללי נתניהו, את כל החשדות שמיוחסים לו, את כל סימני השאלה המטרידים, את כל הפעולות שלו בפגיעה בביטחון המדינה. אנחנו עכשיו נעבור רק על שלוש נקודות מכריעות, כדי שתבינו עד כמה הזוי ומופרך המצב שאנחנו נמצאים בו. אחד, נתניהו הוא עבריין נמלט. הוא נמלט מאימת הדין, מהמשפט, והוא בעיקר נמלט מהכלא. כי הוא יודע שהקייסים שלו, שנגדו הם חזקים, אחרת הוא לא היה מתנהג כעבריין נמלט, והוא היה רץ להוכיח את חפותו ולהראות כמה הוא נקי, ולא מנסה להתחמק בכל מיני תרגילי חנינה, ותרגילי אין שימוע, ותרגילי זה ותרגילי זה. אז נתניהו שמודע לחומרת עבירותיו, מתנהג כעבריין נמלט, שלושה תיקים, מרמה והפרת אמונים ושוחד, ועוד חקירות שבכלל אמורות להיפתח. הוא נמלט מהכלא, וזאת הפריזמה היחידה שדרכה צריך להסתכל על כל סיפור הבחירות. כשאנחנו מסתכלים על כל המהלכים הפוליטיים של נתניהו, רק דרך המשקפיים האלה. זה מסע ההימלטות של נתניהו על חייו, מורשתו, נכסיו, שמו הטוב, אם יש כזה עוד בעיני אנשים אחרים. כל דבר שהוא עשה, כל זכר שישאר ממנו, הכל מוטל על הכף מבחינתו, ולכן הוא מוכן לשרוף את המדינה, ולקחת את כל מוסדותיה הדמוקרטיים, ולמעוך ולקטוש אותם, ושילך לעזאזל האינטרס הציבורי, ובלבד שנתניהו יצליח להציל את עצמו. אז כאשר אתם מסתכלים דרך המשקפיים האלה, על כל מה שקורה, א', קל מאוד מאוד לזהות את הספינים. צריך לזכור, נתניהו לא רק עבריין נמלט, הוא גם שקרן. איך נגיד את זה? מומחה על לשקרים. אין מילה שיצאה מהפה שלו בשבועות או בחודשים האחרונים שהייתה אמת, למעט אולי בוקר טוב או ערב טוב. תסתכלו מה קרה בימים האחרונים שלפני הבחירות, תסתכלו מה קרה עוד לפני ואחרי, ובכל יום אני רוצה להזכיר לכם, נתניהו הודיע במהלך מערכת הבחירות שבשום אופן הוא לא הולך לשום אחדות. עכשיו פתאום זה צו השעה וצו פיוס זה וצו זה וצו זה. אני רוצה להזכיר לכם, נתניהו אמר שמה פתאום, הוא לא מתעסק בחסינות. בחירות מועד א', וכולנו גילינו איך כל המסע ומתן הקואליציוני של מועד א' היה סביב חסינות. אני רוצה להזכיר לכם שרק לפני, מה זה היה? שבועיים, שבועיים וחצי, כמה ימים לפני הבחירות, נתניהו מכנס מסיבת עיתונאים דרמטית. בום! אומר הדובר של נתניהו, וכל האינטרנט, וכל הפייסבוק, וכל הרשת, וכל התקשורת, יושבים ומנחשים, מה תהיה הצהרה הדרמטית? ובסוף, הצהרת בחירות עתידית על אם וכאשר סיפוח של הבקעה ואולי... בקיצור, כל מהלך שעושה נתניהו זה תעתוע, זה אחיזת עיניים. אין לקנות ממנו מילה אחת וגם לא את בוקר טוב. לכו תדעו אם זה לא לילה באותו רגע. על האמת. עובדה. אוקיי, אז נתניהו, עבריין נמלט, שקרים מלוא הסל, ובנוסף, נתניהו הוא איש שפגע בביטחון המדינה. אני אומרת שהוא איש כדי להזכיר לכם שיש לנתניהו עוד אופציות חוץ מלהיות ראש ממשלה, כן? הוא גם איש. אז הוא פגע בביטחון המדינה. הוא פגע בביטחון המדינה בשורה של דברים. אני אזכיר רק ארבעה בולטים ומובהקים. אחד, הוא אישר לגרמניה למכור צוללות מתקדמות למצרים, מה שמפר את המאזן האסטרטגי. ואני רוצה להזכיר לכם שרק בשבוע האחרון התברר שהמשטר במצרים בכלל לא יציב, ושוב המונים יוצאים לרחובות, ושוב יש שם הפגנות, ולכו תדעו. הצוללות המתקדמות, אחת, כבר בדרך למצרים. סבבה? פגיעה בביטחון המדינה. שתיים, אני רוצה להזכיר לכם שנתניהו, אלמלא עצרו אותו, ראש השבק והרמטכ"ל, בשיחת טלפון שקונתה על ידי בן כספית שחשף את זה כשיחת הצעקות, עצרו אותו מלצאת למבצע בעזה, שהיה דוחה את הבחירות, משבש את הבחירות. הוא עמד לצאת למלחמה משיקולים פוליטיים. היי, זה הילדים שלנו שהולכים לשם לצבא ונכנסים לעזה ועושים את כל מה שצריך. אוקיי? פגיעה בביטחון המדינה 2. 3.
עמד להכריז על סיפוח. אה, לא, אולי שיחת הצעקות זה אחר. רגע, שיחת הצעקות זה עכשיו, זה על הסיפוח של יהודה ושומרון. הוא עמד להכריז שהוא, כל יהודה ושומרון, כל הסיפור של מה אנחנו עושים עם השטחים, ומה אנחנו עושים, עושים ככה, עושים ככה. את כל הדיון הזה הוא עמד לפתור בזה שהוא הולך מודיע כמה ימים לפני הבחירות שהוא מספח את יהודה ושומרון, ומי שעצר אותו זה ראש השב"כ והרמטכ"ל, וזאת שיחת הצעקות. את הדבר הקודם, את המלחמה הבאה, זה עצר היועץ המשפטי לממשלה. אני מניחה שגם הוא יש לו קווים אדומים כשהוא מבין שיכולים להישלח אנשים לשדה הקרב בעבור אינטרסים פוליטיים, אישיים, פרסונליים, של איש אחד שהוא עבריין נמלט. רגע, חשבתם שבזה הסתכמה הפגיעה של נתניהו בביטחון המדינה? לא, לא, לא. עוד אחד, מהתקופה האחרונה, והאמת מתמשך. כל נושא, מדיניות העמימות, מדיניות העמימות, נפרץ. אין, עמימות זה כזה, לפי מה שנתניהו, לפי מה שמתחשק לו, לא לפי אינטרסים לאומיים, אסטרטגיים, צבאיים, מודיעיניים. יכול להיות שיש לפעמים רגעים שכן, צריך להפר את מדיניות העמימות, כי זה טוב לנו, יכול להיות, אבל לא, אצל נתניהו, הוא מפר את מדיניות העמימות לפי האינטרסים שלו. ראו רעיון של גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל לשעבר, שמתפרסם עם הנוטו היום, ראינו, אתמול היה פרומו לזה, גדי אייזנקוט בידיעות אחרונות מדבר על כך שההפרה של מדיניות העמימות זו שגיאה חמורה שמביאה לפגיעה בביטחון המדינה. סבבה? לא אורלי בשדה ליד הרימונים אומרת לכם את זה, אלא רמטכ"ל לשעבר. ואת כל מה שתיארתי בפניכם קודם, אומרים אנשי ביטחון, ואתם קוראים את זה בעצמכם בעיתונות, ויש לכם גם שכל. אז, אני מסכמת. ביבי, עבריין נמלט, משקר בלי הכרה, אין לקנות ממנו מילה. שלוש, פגע ופוגע בביטחון המדינה בהתאם לצרכים האישיים שלו, אוקיי? עכשיו כשאנחנו ממפים את האיש הזה בצורה הזאת, בואו נדבר על מה הוא רוצה כדי להשיג את המטרות שלו. אז אחד, נתניהו רוצה להישאר על כיסאו. שום תסריט פוליטי, שום תסריט של לעשות אחדות, רוטציה, זה, שום דבר שהוא לא נשאר על הכיסא שלו, לא רלוונטי מבחינתו. ולכן, ככל שכוחותיו יאפשרו לו, כוחותיו הכוונה הפוליטיים, המנופי לחץ שלו, היכולת שליטה שלו בשומרי הסף, בנשיא המדינה, לא יודעת, או במי שזה לא יהיה, ככל שהוא יוכל, הוא ידאג לזה שהוא יישאר על כיסאו. כל רגע שהוא על כיסאו, הוא יכול, אחד, לשבש את התהליך המשפטי כנגדו כפי שהוא עושה כבר חודשים ארוכים. ראו את דחיית ומריחת השימועים והחקירות ושתי מערכות בחירות שהוקדמו בשביל הלוז המשפטי של נתניהו, מתי בדיוק נוח לו. תראו מה הוא עושה עכשיו, דקה לאחר שהוא קיבל את המנדט מריבלין. עכשיו לנסות להרכיב ממשלה. לא עברו 24 שעות, וכבר באמצעות שליחיו הוא ניסה להוריד את ליאת בן ארי. את המכרז שהיא התמודדה לתפקיד של משנה לפרקליט המדינה בענייני אכיפה הכלכלית, הוא ניסה לבטל את המכרז באמצעות הממלאת מקום מנכ"לית משרד המשפטים החדשה, אחרי שהיא הודחה על ידי אוחנה. מינוי של אוחנה, אוחנה הוא כמובן מינוי של ביבי, הוא שליחו של ביבי, הוא ידו של ביבי. ביבי ניסה להוריד את ליאת בן ארי, התובעת הראשית בתיקיו. כן, לחסל, חיסול ממוקד, מקצועי, תקראו לזה איך שאתם רוצים. לא רק זה, ביבי, אני רוצה להזכיר לכם בתקופה האחרונה, בתקופת עלק ממשלת מעבר, אנחנו קיבלנו מבקר מדינה חדש, שהוא מבקר מדינה, מלטף מדינה, שהוא בא למחוק את כל הטיפול בשחיתות, להעיף את כל העברת החומרים הפליליים ליועמ"ש, להקפיא את זה, וכמובן להעיף את חברי ועדת היתרים, לשים חדשים, כאלה שיאשרו לביבי הלוואות, מימונים, וכמובן המבקר התחיל לתת עבודה וכו' וכו'. זאת אומרת, ביבי מנצל את כוחו השלטוני כדי לסדר לעצמו את כיסאות המפלט מהסיטואציה המשפטית הבאמת מסובכת שבה הוא נמצא. כן, והוא מוכן לעשות הכל. אין רגולטור, אין שומר סף, אין עמדת כוח, אין עמדה דמוקרטית, אין אינטרס ציבורי אחד שהם לא כגרגר אבק בפני האינטרסים האישיים של ביבי. עכשיו, בעצם, כשאנחנו רואים את כל התמונה הזאת, אם אנחנו מבינים שביבי, כל מה שהוא צריך כדי לשרוד, זה להישאר על כיסו, ובעצם ההיאחזות בשלטון, זאת תוכנית ההימלטות הראשית של נתניהו. כשאנחנו מבינים את זה,
אז אפשר להתבונן על התסריטים שעומדים בפניו, לאן הוא חותר. אז כמובן שבימים האלה הוא היה מאוד מאוד רוצה להצליח לשבור את ליברמן, כדי שזה יצטרף אליו לגוש של גוש ימין צר. הסיכויים לזה מאוד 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 קטנים. ליברמן צריך להפר מיליוני הבטחות בחירות שלו לבוחרים החדשים שלו, שזה אך הגיעו, ויותר מזה, ליברמן, ביבי אולי מנסה להפיל את ליברמן כדי לשדל אותו לבוא לקואליציית חסינות, אבל נראה שליברמן יישאר על הגדר. זאת אומרת, נתניהו לא יצליח בתסריט הזה, לפי לפחות הסימנים כרגע. התסריט השני, והוא התסריט, אם אתם שואלים אותי, המרכזי שאליו נתניהו מתכוונן. אלה הן בחירות שלישיות, אבל שימו לב לדיוק, כי זה חשוב מאוד מתי, זה לא סתם בחירות שלישיות. א', ספין בחירות שלישיות הונח במערכה הראשונה מיד לאחר, שבוע שעבר, מיד לאחר בחירות, היוודאו תוצאות בחירות מועד ב'. זאת אומרת, כבר מרגע שהיה ברור שאין לאף אחד 61, לא משנה שגנץ ניצח בכל הפרמטרים, כבר אמרנו קודם, מבחינתו של ביבי זה היה מספיק אמורפי ומספיק לא ברור, כדי לבוא ולדבר על בחירות שלישיות, שזה דבר מטורף. הרי ברור לכם שאם ביבי זז הצידה, אין שום צורך באף מערכת בחירות. לא צריך שום דבר. הרי אם ביבי לא יושב על כיסאו, והליכוד מארגן לעצמו יושב ראש אחר, ואפשר גנץ יושב איתו, ינהל איתו, זה תהיה אתה ראשון, אתה ימצאו את הדרך. זה ברור לכם שפלונטר שלם, של מדינה שלמה, של משטר שלם, שמדינה שנגררת לטרללת, היה נפטר אם ביבי היה רק זז הצידה, לטפל בענייניו המשפטיים. אוקיי. אז הוא רוצה בחירות שלישיות, אבל לא סתם. ביבי רוצה להגיע כמה שיותר מהר לבחירות שלישיות, כדי להגיע לשם לפני שיש נגדו כתב אישום. בעצם השעון של ביבי הולך ככה, לזרז את ריבלין, כדי שיהיו כמה שיותר מהר בחירות שלישיות, ומצד שני, להשהות את מנדלבליט, כדי שההחלטה על כתב אישום תתקבל כמה שיותר מאוחר. ולכן ראינו השבוע את נתניהו, את פרקליטי נתניהו, שולחים למנדלבליט, שולחים ליועץ המשפטי לממשלה, דף טיעונים לשימוע שהוא ריק, ובו רק כתוב שהוא כופר בטענות נגדו, שזה הזיה, ורק על זה מנדלבליט היה צריך פשוט להעיף אותו, להעיף את השימוע, ופשוט להודיע על כתב אישום. כמובן שמנדלבליט לא עשה את זה. אבל, הנקודה היא שזה השעון של ביבי. שעון של לזרז את ריבלין, מהר מהר בחירות שלישיות, ושעון של להשעות ולעכב את מנדלבליט. עכשיו, כמובן שקיימת האופציה הנוספת מבחינתו של ביבי, כיסא המפלט, שכבר הוכשר על ידי שורה ארוכה של עיתונאים, רובם, בכירים, רובם אגב, מידיעות אחרונות, מפתיע מאוד, כי זה כמובן ישרת את המול של ידיעות אחרונות, וישרת עוד כמה אנשים שמרוויחים מחשכת חקירות, והעובדה שהדברים עוד לא יצאו החוצה. אז אני מדברת על פתרון, זה לא פתרון, על הזיית החנינה, חנינה עכשיו, למפרע, מה פתאום, אני לא אכנס לדיון הזה כי זה ספין מופרך, זה רעיון מופרך, אבל אני אציין את זה, א', כדבר מופרך, ואני כבר אגיד, גם זה הונח מיד לאחר תוצאות הבחירות, היה לנו שני הדברים שהונחו זה, בחירות שלישיות וחנינה, אלה האופציות שנתניהו שם דרך התועמלנים שלו, דרך העיתונאים שמשרתים אותו, דרך כל המערכת המשומנת שמקיפה אותו, אלה שני הנרטיבים, אלה שני הדברים שהוא דחף לנו, או חנינה או בחירות של שישיות, כאילו שלא יכול להיות מין אופציה מוזרה כזאת שסתם יהיה שימוע ויוגש על, יוחלט על כתב אישום, והוא פשוט ירד מהבמה הציבורית, ילך לנקות את עצמו, ילך להוכיח את חפותו בהצלחה ויחשף הכל, ואנחנו סתם תהיה לנו ממשלה רגילה ונורמלית. כאילו סתם ממשלה רגילה ונורמלית, מה כבר ביקשנו? אנחנו מוכנים לריב ימין שמאל, דתיים חילונים, מוכנים להתקשקש על כל הבאגים בתוכנה שאנחנו מתקשקשים סביבם כל השנים. רק אם אפשר שזה יהיה סתם במה שנקרא דמוקרטיה ולא ברודנות מושחתת שאליה מנסה להוביל אותנו נתניהו. עכשיו אנחנו צריכים לדבר על מנדלבליט, כי אנחנו approaching the שימוע עוד דקה ורבע. זה קורה בשבוע הבא, ואנחנו כבר ראינו לא רק את הסיפור עם דף הטיעונים הריק ששלח נתניהו, אנחנו כבר ראינו איך נתניהו אתמול מנסה פשוט לבלבל לכולם בשכל עם השידור החי מהשימוע, שזה ספין
באמת מהמקושקשים, והיו פה, והתחרות קשה בספינים מקושקשים, אבל מהמקושקשים שידענו, מהמופרכים שידענו, והקטע בספין הזה זה שנתניהו מרוויח לפחות שני דברים. אחד, הפסקנו לדבר על ניסיון הסיכול מהבוקר של נתניהו בליאת בן ארי, ושתיים, הזדמן למנדלבליט להראות איזה גבר גבר הוא, אין, איך הוא הכניס לביבי, אין, איך הוא כתב לו בחריפות, נכון, הוא כתב לו בחריפות, הוא ממש, הוא באמת, הוא בטוח יועץ משפטי אמיתי, אם הוא כתב לו בכזאת נוקבות וחריפות, נכון? כן, נכון. הצגה, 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 הכל הצגה. המשחק בין מנדלבליט לבין נתניהו הוא משחק מתואם. לצערי הרב, אני נאלצת להגיד את זה, כי הייתי שמחה שהיה כאן יועץ משפטי אמיתי. אנחנו לאורך שבועות וחודשים, אם אתם במקרה צופים במבזק הזה פעם ראשונה בחייכם, אז אנחנו לאורך שבועות וחודשים ארוכים, מאז דצמבר האחרון לדעתי, אנחנו, או יותר, אנחנו מונים בצורה סדורה ושיטתית את כל הפאולים של מנדלבליט, את כל המקומות שבהם, כאשר היה לו קונפליקט בין האינטרס של נתניהו לאינטרס הציבורי, הוא בחר באינטרס של נתניהו. והמקומות היחידים שבהם הוא פעל למען האינטרס הציבורי, אלה היו המקומות שבהם לא הייתה לו ברירה, או כי כל העולם כבר תצפת אותו, העין הציבורית הייתה פקוחה עליו, והוא הבין שהוא לא יכול כל כך הרבה פעמים לעשות מעקפים, אז לא הייתה לו ברירה, או כאשר מבית, מתוך הפרקליטות, פרקליטים נחושים, עיקשים ומקצועיים, עמדו על האינטרס הציבורי ודאגו לשמור עלינו, לשמור על האינטרס הציבורי מול מנדלבליט. אז, המשחק של נתניהו ומנדלבליט הוא משחק מתואם, זה מין ריקוד טנגו כזה שכאילו אף אחד לא יודע, יש רגעים שהם כאילו רבים כדי להתכסח, אז הנה, השבוע, ברגע שנתניהו מוציא את ספינה, שידור החי, פלוס דף טיעונים ריק, ובקיצור מתנהל כמו איזה בריון, ילד פרוע, שהמורה לא יודעת מה לעשות איתו, אז התאפשר למנדלבליט, התאפשרה לו ההזדמנות הנהדרת, לנזוף בילד, ולשלוח אותו לעמוד בפינה, ולעשות הצגה שלמה, כאילו הם בכלל בשני צדדים. אבל חכו, שבוע הבא, מגיע השימוע, אני רוצה להזכיר לכם שלמשל בפרשת המעונות התחלנו משבעה תיקים, שישה התעיידו להם. מנדלבליט העיף וסגר וניקה שישה תיקים מבלי שעד היום הוא נתן איזשהו נימוק לציבור. אוקיי? תפנימו את זה. ואז מתוך שבעה תיקים נשאר תיק אחד אומלל, ואז כל הזמן דחפו לסגור את זה באיזשהו גישור מופרך, הרחק מעין הציבור, שהציבור הוא הנפגע, הוא הנפגע של העבירה והוא לא נוכח בחדר. ואז סגרו את זה באיזה סעיף מצ'וקמק, וזה גם כי אתם יודעים, אחרוני הפרקליטים כבר אמרו לפחות שזאת תהיה איזה רבע עבירה פלילית, גם אם היא הכי נחותה ונידחת בספר החוקים. אז הלכו ומצאו איזושהי עבירה, אבל הנקודה היא שמשבעה תיקים אנחנו סיימנו עם סיוע במכוון, שלא במכוון הזולת, קשקוש מקושקש כל שהוא אמנם עבירה פלילית, אבל איזשהו משהו שהוא כמעט כלום, מה שמאפשר לנתניהו אחרי זה לבוא ולהגיד, אתם רואים? אני אמרתי לכם. אני אמרתי, לא היה כלום, לא יהיה כלום, כי מנדלבליט עובד צמוד איתו. עכשיו, שימו לב, אני רוצה להזכיר לכם, יש לנו שלושה תיקים, 1,000, 2,000, 4,000, עזבו רגע את הצוללות של מנדלבליט, עוד לא פתח בחקירה, כבר למעלה מחצי שנה, זה טירוף הדעת, הרי רק על זה אני יכולה לעשות מבזק שלם, שבו אנחנו ביחד משתגעים מאיך לא נפתחו עדיין חקירות על הצוללות ועל המניות, שלא לדבר על עוד עניינים אחרים, שקרים למבקר המדינה, ראש ממשלה שמשקר למבקר המדינה. ואז הנשיא נותן לו מנדט, כן, זה מאוד הגיוני, זה מאוד הגיוני, שהנשיא נותן מנדט למישהו שמשקר למבקר המדינה. סליחה, אני נתקעת כאילו לדברים, לאן שאני לא פונה, הראש מתפוצץ. אז רגע. אז יש לנו שלושה תיקים, 1,000, 2,000, 4,000. 4,000, יש אפשרות שבנוסח שיטת הסלמי, וכמו שראינו עד עכשיו, וכמו שלשר חיים כץ, פתאום בעבירה שנראית כמו שוחד, מתנהגת כמו שוחד, כולה זועקת שוחד, החליטו להוריד את סעיף השוחד, אז אותו דבר כאן. אנחנו עלולים למצוא את עצמנו בתום השימוע, ואחרי שיעשו כל ההצגות, כאילו הם נלחמים אחד בשני, כשתיק 4,000 יורד משוחד למרמה והפרת אמונים, את תיק 2,000,
הכלכלית גם ככה בסיבוב הקודם רצה מאוד לסגור, ואלמלא הפרקליטים שנעמדו במשרדו, ממש נעמדו במשרדו, והחזיקו את האינטרס הציבורי ממש בידיהם, ואמרו לא יקום ולא יהיה, אז כבר אז הוא היה יורד תיק 2000. לא יודעת מה מצבם עכשיו ומה מצב הכוחות שלהם, אנחנו כאן ממשיכים לחזק אתכם. אז תיק 2000 בסכנת סגירה, וכמובן שתיק 1000 בסכנת סגירה, כי אתם יודעים, בקטנה, סיגריות, שמפניות, בעלי הון, מצ'פרים, נו, אתם יודעים, ברגיל, כי ככה זה ברודנות מושחתת, זה בעצם ספר החוקים החדש, תיק 1000. מותר לקבל מתנות מחברים, לא? עכשיו, תשימו לב, תיק 1000, שהוא תיק חמור, כי זה בדיוק כל הקומבינה של ההון שלטון, וזה בדיוק איך מתאים אינטרסים לאומיים ואסטרטגיים, ומה שזה לא יהיה לטובת אינטרסים אישיים של בעלי הון, שצ'יפרו את המנהיג. תשימו לב, מנדלבליט צריך כדי להראות שהוא נאמן לנו, כדי להראות שהוא נאמן לאינטרס הציבורי, כדי להראות שהוא עובד עבורנו באמת, הוא צריך לתת מקצה שיפורים בשני תחומים. אחד, בהחלטה המקצועית עצמה. זאת אומרת, לא לסגור אף תיק. אני מזכירה לכם, כל תיקי 1,000, 2,000, 4,000, כל המשטרה ובחירי הפרקליטות למעט אחד שישאר קו עם מנדלבליט, כולם אמרו שאלה שלושה תיקים של שוחד, אוקיי? אין שום היגיון שמשהו מהם ישונמח, שמשהו מהם ייסגר, כלום. זה היה כבר לכתב אישום, זה ברור. אני מזכירה לכם, נתניהו לא העלה שום טיעונים בדף שהוא הגיש. זאת אומרת, גם אין לו טיעונים, אוקיי? נלך עם זה. אין לו טיעונים, אוקיי? אז, מה שאנחנו יכולים בעצם לראות כאן, זה שמנדלבליט, אם הוא רוצה להוכיח שהוא בצד שלנו, אחד, צריך לקבל החלטה מקצועית שלא יסגרו האפתיקים, שתיים, החלטה שהיא בזמן קצר, קצר ביותר. בעצם, אנחנו כבר צריכים להתחיל להפעיל את השעון ולשאול, סליחה, איך עוד לא קיבלנו תשובות? מה קורה? מנדלבליט, אני מזכירה לכם, האינטרס של נתניהו זה לדחות את הקץ. האינטרס של נתניהו זה לעולם לא לדעת, שמנדלבליט לעולם לא יבשר לאף אחד על שום דבר על השימוע הזה. האינטרס הציבורי הוא לקבל תשובות כמה שיותר מהר, ואני אגיד לכם יותר מזה. הרי תיק 1000 הוא תיק פשוט. יועץ משפטי אמיתי לוקח את השימוע, עושים שימוע על תיק 1000, על 2000, על 4000, מקבלים את כל הזה, מכנסים דיונים רק על תיק 1000. לא צריך את כל התיקים. אני מזכירה לכם, אחת משיטות המריחה והטיוח של מנדלבליט הייתה באיחודי תיקים. הרי את 1000 היה כבר אפשר לסגור ממזמן, זה התגלה ב-2016. אנחנו עוד דקה מסיימים את 2019, זה נראה לכם הגיוני כל הדבר הזה. אז מנדלבליט יכול לעשות את השימוע על כל התיקים, ואת הדיונים על תיק 1000 בלבד, לקיים מיד לאחר השימוע, כמה ימים. ואז, עוד לפני יום כיפור, או מיד אחרי יום כיפור, אפשר כבר שתהיה החלטה על תיק 1000 בלבד. ומכיוון שההחלטה כזאת סביר להניח שתהיה החלטה על כתב אישום, מאותו רגע המצב המשפטי של נתניהו משתנה, מאותו רגע המעמד הציבורי של נתניהו משתנה, וזה לא משנה כל החוזרים ואומרים שהוא יכול להישאר עד פסק דין חלוט. כן, זה שהוא יכול פורמלית לנסות למתוח את זה ולנצל את הפרצה הזאת בחוק שאף אחד לא חשב עליה עד הסוף כשהיא נוסחה, זה ברור. אבל ציבורית, אתית, לא יהיה לו מנדט. ויותר מזה, ברגע שתהיה החלטה על כתב אישום בליכוד, אולי סוף סוף יצמיחו לעצמם איזשהו רבע עמוד שדרה, כל חסרי החוליות שם והשטיחים והכלבלבים שנותרו, ובעצם כל המערכת תשתנה. ובעצם אפילו ריבלין לא יוכל לשחק אותה כאילו הוא נותן פה מנדט, כאילו יש כאן איזושהי לגיטימציה, ושיהיה ברור שמה שקרה עם ריבלין זה שהוא נתן לגיטימציה לביבי, כאילו הכל בסדר, כאילו זה לא מטורף שראש ממשלה דקה לפני שימוע, דקה לפני כתבי אישום על שלושה תיקים חמורים, אחד מהם שוחד, פלוס פגיעה בביטחון המדינה, פלוס חקירות שבדרך, איך הוא נותן לו את המנדט, כאילו זה נורמלי. ראש ממשלה שכמעט פתח במלחמה בעזה ושלח את הילדים שלנו לשם, בשביל שיקולים פוליטיים, והנשיא נותן לו מנדט. אפשר לצאת מהדעת מהדבר הזה, אבל הנקודה היא שהשימוע היא נקודה קריטית. ולכן אנחנו צריכים לשים את העיניים שלנו על מנדלבליט, על מנדלבליט בימים הקרובים, שלא יוכל לפרפר, וביבי מפרפר אותו, זה בטוח. אני לא יודעת אם מנדלבליט נסחט, אני לא יודעת אם מנדלבליט מעורבב, אני לא יודעת איזה מהאופציות. הוא לא חלש ונרפה.
הוא נלחץ כנראה מדברים שמחזיקים עליו, כי אני מזכירה לכם פה, זה הכל מאפיה. הרי רק אתמול ניסו לחסל את ליאת בנרים, כמו במאפיה. עכשיו, אני לא יודעת, אגב, צריך להגיד, ההתנהלות של ריבלין היא תמוהה. אין לי הסבר אליה, חוץ מדברים שלקוחים מסרטים וסדרות. אין לי הסבר לזה, אבל אנחנו צריכים לחזק את הנשיא שלנו, האהוב, ולהראות לו שהאינטרס העליון כאן הוא לא אם כן תהיה או לא תהיה עוד מערכת בחירות. לא צריכה להיות מערכת בחירות. ביבי זז הצידה, אין בחירות, לא צריך בחירות. יעשו הליכוד וכחול לבן אחדות, שיהיה whatever, גדעון סער, יולי אדלשטיין, ישראל כץ, who cares, שיהיו ראשונים, שגנץ, מה זה משנה? שתהיה פה איזה רבע ממשלה נורמלית, אנחנו נשמח להתחיל מזה, אוקיי? אבל צריך להגיד לנשיאנו היקר, תפקידך אינו לדאוג או לא לדאוג אם יהיו בחירות או לא יהיו בחירות. השיקול, שהוא אגב שיקול אמיתי, אנחנו לא צריכים עוד מערכת בחירות, זה מיותר, זה לא צריך, זה לא מוצדק, זה יעלה לנו הון כסף, יש לנו צרות איומות להתמודד איתם, גרעון וביטחון ועניינים. חינוך, בריאות, לא חסר. אבל, הסיפור הוא לא למנוע או לא למנוע בחירות. הסיפור הוא האם ישראל תהפוך לרודנות מושחתת, תחת ידיו הפליליות של נתניהו שנמצא במסע הימלטות מהכלא, או סתם תישאר דמוקרטיה עם כל מיני דאגות ודברים לפתור, אבל לפחות דמוקרטיה. זאת השאלה. ותפקידו של נשיא המדינה זה להטוות למדינה ערכים. ערכים. הרי כל הזמן סיפרו לנו שתפקידו של נשיא המדינה הוא לא תפקיד פוליטי, הוא תפקיד סמלי, הוא תפקיד מנהיגותי, הוא תפקיד של התוויית דרך, חזון, אחדות, פיוס, מילים מהממות שאנחנו רוצים אותן, כן? אז מה? אז האיש ששיסה ופילג והסית וקרא אותנו, את כל חלקי החברה אחד מהשני, הוא לא ניתן מנדט? כמה אפשר להיות צבוע ומטופש בממד כזה? זה הרי לא, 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 לא הגיוני בכלל שדבר כזה מתקיים. האיש המושחת שנמלט מהכלא ובדרך שורף כל חלקה בדמוקרטיה, שכמעט יוצא למלחמות בשביל השיקולים, הוא יקבל את המנדט? הלגיטימציה הזאת שנתן נשיא המדינה לראש הממשלה היא קטלנית והרסנית לדמוקרטיה שלנו, ואני מזמינה יחד איתכם את הנשיא לשקול שיקול ערכי עליון וטהור. האם אנחנו רוצים להציל את המדינה ולהציל את הדמוקרטיה מפני רודנות מושחתת, או שאנחנו נכנעים לבריון שהתיישב על הכיסא ולא מוכן לשחרר. ומילה אחרונה, לגנץ. תראה את המבזק מההתחלה, ותראה שאחד, ניצחת. ברכות. ואחרי שתפנים את זה, שניצחת ומגיעות לך ברכות, קום, תזדקף. זה הרגע להיות מנהיג. ציבור שלם, ענק, ענק, המפלגה שקיבלה את הכי הרבה קולות, ציבור ענק שלמעלה ממיליון, 100,000 וכולי, בחר בך. בחר בך כדי שאנחנו לא ניכנע ולא ניכנס לעוד סיחורי ספינים ושקרים ועיוותי משטר והשתלטות על שומרי סף ועל תקשורת ועל דמוקרטיה. בחרנו מי שבחר במחנה הזה, אני בוודאי לא שייך למחנה השני, אבל הציבור הענק הזה בחר בך להוביל את הצלתה, את המסע להצלתה של מדינת ישראל. אז גנץ, ניצחת, ברכות, עכשיו קום ותנהיג. זהו. עד כאן, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אני מקווה שלא הערכתי מדי בדברים. אנא, נוחו ושמרו כוחות, כי אנחנו ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. המסע לא פשוט, יש פיתולים בדרך, אבל שמרו על אופטימיות. אני רוצה להזכיר לכם, בבחירות האלה, אנחנו הצלחנו לעצור ברגע האחרון התנגשות בקרחון שעמד לרסק את המדינה. זה נכון שעוד לא חלפה הסכנה, וזה נכון שיש עוד דברים לעשות, תראו, הנה אני עומדת פה בשדה, אבל, אנחנו הצלחנו להשיג ניצחון מדהים בהסטת הגה הספינה מהתנגשות בקרחון של ריסוק מיידי של הדמוקרטיה. חסינות, התגברות, כל הדברים האלה נמצאים כרגע בצד. לנתניהו אין כוח להפעיל את המנגנון הזה, אז אנחנו צריכים לטפל בדברים אחרים, אבל זה הישג אדיר. רוצה לומר,
יש לנו כוח, יש לנו מלא כוח. הצלחנו לשכנע מלא אנשים להתעורר ולפקוח עיניים ולראות את האמת. הצלחנו לגרום לאנשי ליכוד להבין שכרגע הליכוד זה לא בדיוק הבית שהם רוצים להיות בו. חלקם נשארו בבית, חלקם יצאו להצביע לאנשים אחרים. רוצה לומר, יש לנו כוח. אנחנו לא, איך נגיד את זה, לא מתרגשים יותר מדי, קצת אולי, אבל לא מתרגשים יותר מדי מעוד סיבוב. אנחנו כאן, אנחנו לא עוזבים, ובעיקר אנחנו לא מרפים מהמאבק להצלת המדינה שלנו, שהשתלטו עליה חבורה של מושחתים ובריונים, ואנחנו לא נוותר ולא ניתן להם לקחת לנו את המדינה. זהו, שבת שלום, שנה טובה, בשורות טובות, תהיו טובים. להתראות. ביי ביי.